כמה פעמים קרה לכם שבדיוק ברגע שרציתם לשתות קפה, נגמר החלב? במקרה שכזה, יש אנשים שיעדיפו להסתכל על חצי הכוס הריקה. ויש אנשים שיקפידו להצטייד ביותר מדי חלב, שיהיה ליתר ביטחון. אז הנה, פתרון יצירתי. חדש, חלב תנובה ליטר וחצי. לא גדול מדי, לא קטן מדי. בדיוק בכמות המתאימה בשבילכם. והכי חשוב, נוח לאחיזה. נכון שווה? תנובה, לגדול בבית ישראלי.